לכם, שלום רונה. שלום דני, כאן החדשות מהערכון 70. חוק המסתננים יעלה בשבוע הבא לקריאה שנייה ושלישית בכנסת. החוק קובע בין היתר מעצר של עד 3 שנים לפליטים שייכנסו לישראל. בנוסף, פליט שהואשם בעבירה פלילית ייאלץ לשאת עונש כבד מזה המוטל על אזרח ישראלי שביצע עבירה דומה. ארגוני זכויות אדם נלחמים במרץ בהצעת החוק, ואילו בשירות בתי הסוהר כבר נערכים לכלוא לזמן בלתי מוגבל מספר גדול של מסתננים שהורשעו בפלילים. ועכשיו לקופות החולים. כמעט מיליארד שקלים, זה סכום הגירעון שנמצאות בו קופות החולים בישראל. כך נתגלה השבוע בדיון שהתקיים בוועדת העבודה והרווחה. לדברי קופות החולים, הגירעון נובע משחיקה בסבסוד המדינה, ומהעובדה שהן נאלצות לממן את הסכמי הרופאים. משרדי הבריאות והאוצר טוענים בתגובה כי המצב אינו חמור עד כדי כך, וכי תידרש התייעלות נקודתית בכל קופה. מתגובת המשרדים לא ניתן להבין באילו צעדי ייעול מדובר, והדבר מדאיג במיוחד בהתחשב בקריסת חדרי המיון שעליה דיווחו כל בתי החולים השבוע. ולנושא המרכזי שלנו. במנהל האזרחי מתגבשת תוכנית לפינוי אלפי בדואים החיים באזור מעלה אדומים לאזור המזבלה באבו דיס. אבל לא מדובר רק בפגיעה בזכויותיהם ובבריאותם, אלא גם בסכנה להסדר קבע עתידי עם הפלסטינים. כתבתו של יואב גרוס. איך נשמע לכם לעבור לגור 100 מטרים ממזבלה? זה האיום שתחתיו חיים כעת 2,300 אנשים. בחודשים הקרובים אמורה לצאת לפועל תוכנית של המינהל האזרחי לפנות אלפי בדואים שחיים באזור ההתנחלות מעלה אדומים ולהעביר אותם לשטח שנמצא ממש כאן, בצמוד למזבלת אבו דיס. מזבלת אבו דיס היא עדיין מזבלה פעילה. התוכניות לשכן שם את הבדואים הם במרחק של 175 מטר עד 150 מטר מהמזבלה עצמה. במחקרים שהמינהל האזרחי עשה עוד ב-2006 בסקר סיכונים, הוא כבר אז מצא שיש דליפות של גזים דליקים מהמזבלה עצמה, אלה האזורים שבהם אמורים כבר להתגורר הבדואים עצמם, מרחק של עד 200 מטר משטח המזבלה עצמה. רובם המכריע של הבדואים חיו בנגב, ואולצו לעזוב את בתיהם שם זמן קצר לאחר קום המדינה. המדינה לא מכירה ביישובים שהקימו מאז, לא מחברת אותם לתשתיות, ומונעת מהם גישה לשירותים בסיסיים כמו חינוך ובריאות. الخان الأحمر ما هو في كل منطقة إلها اسم. يعني أنا المنطقة اللي أنا ساكن فيها فوق اسمها المهتوش، اللي منه وتحت اللي فيها الهدد هذه مكب السمن. كف الطبيعة والهدوء اللي فيه شوية. ودونا غاد في عزبال ويمكن كمان كل بيت على جنب الثاني، وإحنا مش متعودين إحنا البدو بالذات. يعني ما نحب نكون على جنوب بعض متراصين وشي زي كذا، يعني كل واحد له استقلالية في بيته. גם בית הספר שבו מלמדת האישה, שנבנה על ידי התושבים בסיוע ארגון איטלקי, נמצא תחת איום הריסה. يعني وين نروح بعد 50 سنة؟ لازم يطلع لنا حقوق في 50 السنة، لازم يبنوا لنا بيت هان، مش لازم يشيلونا. يعني مستكثرين علينا خشب وزينكو، لا بنين بطون ولا بنين حجر ولا بنين إشي. لما بنوا المستعمرة إحنا كنا موجودين هون، كنا أطفال هلقيت صرنا اختيارية يعني أولادنا اللي خلفناهم جوزناهم، بنوا مستعمرتهم بعد إحنا ما سكرنا هان، هلقيت صار الحق لهم وإحنا ما لناش حق، إحنا لازم لنا حق زيهم، زي ما هم بدهم يسكنوا وإحنا بدنا نسكن. هم يطلعونا عزبالة ودخنة وبيئة متلوثة ويمرض الأولاد وكل يوم على المستشفيات، هذا ما يطلع لهم. אבל הפינוי הקרב של התושבים הוא לא סתם מהלך שרירותי. E1 הוא אמור להיות מתחם הרחבה של התנחלות מעלה אדומים. כל בנייה באזור הזה חוסמת את מזרח ירושלים ומנתקת אותה מהגדה המערבית, ויוצרת נתק טריטוריאלי בין צפון הגדה לדרום הגדה. כלומר, כל הגדה מתחלקת עכשיו לשני קנטונים נפרדים, צפוני ודרומי, שאין בהם יותר קשר פיזי. מה שאומר שאי אפשר יהיה בעצם ליצור ישות פלסטינית ברת קיימא. בגלל המשמעות האסטרטגית של האזור, התוכנית נתקלה עד כה בהתנגדות עזה מצד ארצות הברית. ועדיין יש חשש שהיא תצא בקרוב לפועל, ותזרוק לזבל גם את אלפי התושבים, וגם את הסיכוי להסדר קבע עם הפלסטינים. הצעת החוק לדיור בר השגה עברה השבוע בקריאה טרומית. זוהי למעשה הפעם הראשונה שהמונח דיור בר השגה מוגדר בחוק. ההצעה קובעת ש20% מיחידות הדיור במכרזי משרד הבינוי והשיכון ומינהל מקרקעי ישראל יופנו לזכאים לדיור בר השגה.
יש לציין כי לפי ההצעה יהיה זה שר הבינוי והשיכון שיקבע את הקריטריונים לזכאות. ונעבור לשירה עם תחזית זיהום האוויר. תחזית זיהום האוויר הראשונה לשנה האזרחית תהיה דווקא בסימן אופטימי. אז ככה, 3,485 קורמורנים גדולים נספרו השבוע במורד נחל קישון. מה כל כך אופטימי במספר הזה? בשנת 2007 היו במקום רק 120 פריטים, ואילו היום האזור הפך למושבת הלינה הגדולה בארץ, לקורמורנים כמובן. הם יישארו איתנו עד סוף מרץ ואז יעופו לארץ אחרת. אז נראה שעבודות שיקום הנחל שנעשו ב4 שנים האחרונות לא היו לחינם, ולקישון חזרו הציפורים וגם דגים רבים. אחרת מה יאכלו בעלי הכנף? לא הכל ורוד כמובן, והדרך לניקיון מלא של הקישון עוד ארוכה ומפותלת. אבל 3,485 קורמורנים, סיבה טובה לעצור לרגע, לחייך בסיפוק ולקוות שהשנה הקרובה תהיה קצת יותר טובה לנו ולסביבה. תודה שירה. עד כאן החדשות מהירקון 70.